אחד ומינוס i ו... איזשהו סבב כזה. בואו נסכם את זה. כל i יהיה שווה למה ל... i בחמישית, שיהיה שווה ל... i בתשיעית, וכל אחד כזה יהיה תמיד שווה בסוף למי ל... כל i בריבוע יהיה שווה למה? ל-i בשישית ששווה ל... i בעשירית ששווה ל... מינוס אחד. כל i בשלישית שווה ל-i ב... ששווה ל-i ב... 11 ששווה ל... מינוס אחד. כל i ברביעית שווה ל-i בשמינית שווה ל-i ב-12 ששווה ל... בואו נוסיף עוד משהו קטן. תסתכלו על החזקות 1, 5, 9. an שווה ל-a1 ועוד n מינוס 1 כפול מה? 4. כפול d, אז זה 4n מינוס 4 ועוד 1, כמה זה מינוס 4 ועוד 1? מינוס 3. בואו נוסיף פה i בחזקת 4n מינוס 3, פה יהיה לנו i בחזקת 4n מינוס מה? 2, כי זה בסך הכל עולה ב-1 החזקה, פה יהיה לנו i בחזקת 4n מינוס 1, ופה יהיה לנו i בחזקת 4n, כמובן שה-n שלנו הוא טיב... איך אני מה עושה? מספרים קבועים. i ב-576. אה, כבר אני אראה לך. שנייה. קודם כל זה החוקיות שלנו. i ב-4n, i ב-4n מינוס 1, i ב-4n מינוס 2, i ב-4n מינוס 3, או תחשוב על החזקות, זה לא ככה. קודם כל, כמה דברים מעניינים, הנה דבר ראשון מעניין. תסתכלו עוד דבר מאוד מעניין, לפי דעתי. אם אתם תסכמו סכימה של כל 4 ברצף, כמה נותן? 0. זה ועוד זה ועוד זה ועוד זה 0. או זה ועוד זה ועוד זה ועוד זה מה? 0. סכימה של כל 4 ברצף, מה נותן לנו כל הזמן? 0. בוא נכתוב את זה. סכימה של 4 רצופים נותן תמיד מה? 0. כמובן להבין מה זה אצלי רצופים, שהחזקות הולכות וגדלות ב-1, לא פתאום גדלות ב-2 או ב-3 או ב-4. כן? תיקחו למשל זה ועוד זה ועוד זה ועוד זה, 4 רצופים, תקבלו 0. אפשר לדבר לא רק על סכימה של 4, אפשר לדבר לא רק על סכימה, אולי על מכפלה, מכפלה של 4 ריצופים. הרי תמיד המכפלה תצא מה i כפול מה? מינוס 1 כפול מה? מינוס i כפול מה? 1. אז שיוצא לנו פה סך הכל מינוס ומינוס זה פלוס, אחד ואחד לא מעניין, יוצא לנו כל הזמן i בריבוע, ומה זה i בריבוע? מינוס אחד. כלומר, אם סכימה של 4 רצופים נותן תמיד 0, מכפלה של 4 רצופים תמיד נותן מה? מינוס אחד. אתה חושב שצריך לזכור לשנן בעל פה? לא יודע, אני לא הבנתי לך שאני זוכר את זה, אני יודע, מבין את זה. אתה רוצה לזכור, תזכור. עכשיו אני אשאל אתכם כל מיני שאלות מעניינות. ועוד מעט אני אקשר אתכם לחלק הזה. עוד מעט נקשר אתכם לחלק הזה בתוספת זה. אני כרגע בסך הכל משחק עם הפעולות פלוס, מינוס, כפל וקצת מה? חזקה. אוקיי, אלה המשחקים שלי בינתיים. למשל, נגיד ואני אשאל כמה זה i בחזקת 60? אז אני יכול להסתכל על זה בשתי דרכים. אחת טכנית, והשנייה יותר לוגית, כשיט. i בחזקת 60. אני
תמיד יכול לעבור דרך I בריבוע. הוא ההגדרה שלי. מה זה I בחזקת 60? I בריבוע בחזקת מה? 30, I בריבוע זה מינוס 1, מינוס 1 בחזקת 30. תמיד יכול גם להיזכר שבתוך 60 יש 15 בלוקים של 4. בלוק של 4, בלוק של 4, בלוק של 4. בתוך 60 יש 15 בלוקים של 4. 60 הוא האיבר האחרון בבלוק. הוא בדיוק סוגר את הבלוק לפני תחילת הבלוק הבא. אז מה זה נקרא לסגור את הבלוק? מי סוגר תמיד את הבלוק? אחד. אני בהחלט מסוגל בכלל בלי לחשב, לא רק לחשוב איפה הוא ממוקם. כמה זה I בחזקת 103? יכול לעשות את זה בשתי דרכים. לעבור דרך I בריבוע, ולא להיכנס לחזקות שאינן מה טבעיות, לא להיכנס לחצאים. אז I בריבוע, אני רוצה להגיע ל-102, 102 זה 51 כפול I, עכשיו הגעתי לחזקת מה? 103. I בריבוע זה מינוס 1, בחזקת 51 זה מינוס, והתשובה תהיה מה כמובן? יכול לבוא ולהגיד לעצמי שעד 100, עד I בחזקת 100 הכל כפות, הכל גמור, כאילו אני מתחיל מחדש. אז יש לי בעצם I 101, I 102, I 103, אני מחפש את השלישי בבלוק. מי הוא השלישי בבלוק? כמובן שזה לא אכפת לי איך אתם עושים, מה שאתם רוצים, אתה יודע, הייתי אומר שחשוב שיהיה לכם את שני הדברים, אבל אתם בהחלט מסוגלים לתקסם. מה קורה למשל, אם אני אשאל אתכם כמה זה I ועוד I בריבוע ועוד I בשלישית ועוד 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 I בחזקת 60 ועוד I בחזקת 61 ועוד I בחזקת 62. אנחנו יכולים לעשות את זה בשתי דרכים. דרך אחת, לכם הרואות, יש פה מה? סדרה הנדסית. נדבר על זה, נכון? I, I בריבוע, האיבר הראשון זה I, ה-Q זה מה? I, כמות 62 איברים, תכף נעשה את זה לסדרה. ארוך קצת, אבל חשוב, תכף נעשה. בדיוק, הדרך היותר מהירה היא בעזרת הבלוקים. את צודקת, נתחיל עם הבלוקים. עד 60, סכימה של כל 4, יש לי 15 פעמים בלוקים של 4, סכימה של כל 4 זה, וזה עד 60 מעניין לי את הסף. נגמר, אפס, כפול. אותי מעניין 61 ו-62, שזה הראשון בבלוק והשני בבלוק. הראשון בבלוק זה I, השני בבלוק זה מה? מינוס 1, תשובה? מינוס 1. מהיר וקצר. אני לא אוהב כתיבה של I מינוס 1, אני אכתוב מינוס 1 ועוד. דרך אחרת, באמת לאפיין את הדבר הזה כסדרה הנדסית, A1 זה I, Q זה I, בחזקת 62, מינוס 1, A1, Q ב-A מינוס 1, חלקי Q, מינוס מה? אבל זה כרגע לא כל כך סימפטי, ואני בהחלט מסוגל לבצע את זה, אבל אני קודם כל מה צריך ללמד אתכם פעולה של חילוק שעוד לא עשיתי, וכרגע אני יוצא פה, אין ספק שהשיטה הקודמת יותר נכונה, עוד מעט אני אראה לכם איך אני עושה את זה, I בגובה 62 אתם יודעים לעשות, זה לא הבעיה. הבעיה פה כמובן חילוק שנוצרת, ובדבר הזה לא נתעסק עליי. עוד מעט, היום כמובן מספיק. יכול כמובן לשאול אתכם שאלה אחרת, למשל. I כפול I בריבוע. כפול I בשלישית. בסדר, אני עוד לא לימדתי פשוט. עוד מעט אני אדבר. עושה את זה לפי סדר. עד I בחזקת 60. אני יכול לעשות את זה שוב פעם בשתי גישות. מהירה, לוגית, איטית, בעזרת סדרה. נזכיר גם איך פה משתלב הסדרה.
אני יודע שמכפלה של כל 4 זה מינוס 1. המינוס 1 הזה חוזר על עצמו 15 בלוקים. כלומר, זה מינוס 1 כפול מינוס 1 כפול מינוס 1 ככה 15 פעמים. כלומר, זה מינוס 1 בחזקת 15, ומינוס 1 בחזקת 15 זה מינוס 1. נהדר. יכול כמובן לבוא ולהגיד, יש לי פה i בחזקת 1 ועוד 2 ועוד 3 ועוד 4. ועוד מה? 60, שזה i בחזקת 60 חלקי 2 פתיחה וסיום, שיוצא i בחזקת 30 פעמים 61, שיוצא i בחזקת 2 בחזקת 15 כפול 61, שיוצא מינוס 1 אי-זוגי כפול אי-זוגי. מה זה בטוח? אי-זוגי, נכון? אז מינוס 1 בחזקת אי-זוגי. מעלה לי את הסבתא כמה אי-זוגי, אז זה לא אי-זוגי. מה זה מינוס 1 בחזקת אי-זוגי? מינוס 1. ארוך מייגע, אבל נותן כמובן את אותו התשובה. זה בדיוק ההבדל בין אנשים שמכירים את זה, או אנשים שמכירים גם את הדברים הנוספים שכרגע הראינו. עכשיו בואו נקשר לאחד ועוד i ולאחד מינוס i. למה הראיתי לך? האחד ועוד i והאחד מינוס i, כשהוא עולה בריבוע, הוא נותן דבר מאוד מאוד מעניין. ראיתם מה הוא נותן לנו? מספר? מדומה טהור. שזה או שני i או מינוס שני. עכשיו בואו נשחק משחק שמשלב גם וגם. למשל. אני יכול למחוק את זה? נגיד, ואני אשאל אתכם, כמה זה 1 ועוד i בחזקת 20? אז בטח מישהו יכול לחשוב שהשתגעת. כי במוחו יש כנראה לעשות 1 ועוד i, כפול 1 ועוד i, כפול 1 ועוד i, אבל לא, אני יכול לעשות את זה הרבה יותר יעיל. אני יכול לכתוב 1 ועוד i בריבוע בעשירית. 1 ועוד i בריבוע, הייתי בסרט הזה, כמה זה? שני i בעשירית, שגם בסרט הזה קל לי להיות, כי זה 2 בעשירית, i בעשירית. אז זה 1024. עכשיו, i בעשירית אני צריך להחליט, או שאני עובד עם i בריבוע בחמישית, או שאני יודע שעד 8 זה כפות, ואני נשאר עם i עם 9 ו-10, כלומר זה השני בבלוק. מי זה השני בבלוק? מינוס 1, או שאני אסתכל על זה כאל i בריבוע בחמישית, או שאני עושה מה שאמרתי, ולכן התשובה היא כמובן מינוס 1000. כלומר, אני כן מסוגל לעשות 1 ועוד i בגובה 20. דרך אגב, אם מישהו היה אומר לי 2 ועוד 3 i בגובה 20, הייתי אומר לו, לך כבינימה. אתה תעשה לבד בגובה 20, כן? אבל 1 ועוד i בגובה 20 זה כמובן סימפטי ואין שום בעיה עם זה. כמובן שגם לזה יש שיטות, ואני אציג אותן בהמשך, בעזרת שילובים של מה? של טריקות. אתם תראו שאנחנו כן מסוגלים די בקלות להעלות 2 ועוד 3 i בחזקת מה? 20. אבל כרגע, ברמה הראשונית שלי, אם מישהו נותן לי 2 ועוד 3 בחזקת 20, הייתי כמובן מחלל אותו בכמה קללות טובות ונותן לו לבד שלוש בחזקת 20. מה יקרה אם אבקש מכם כמה זה 1 מינוס i בחזקת 13? כמובן שאני לאט לאט אפרק את זה בצורה נבונה. אני אעבור דרך 1 מינוס i בריבוע, אני לא אכתוב 6.5, כי 6.5 זה יכניס אותי לשורשים, חזקת חצי זה מה? שורש, ואני עוד לא יודע להוציא שורשים. אני כן אכתוב 1 מינוס i בריבוע בשישית, הגעתי למה? פה יש לי מינוס 2i בשישית, אני אכפיל ב-1 מינוס i. יש לי 64 i בשישית, 1 מינוס i, יש לי פה 64 i בריבוע בשלישית, 1 מינוס i, הפעם הלכתי בדרך אחרת, i בריבוע זה מינוס 1, בשלישית זה מינוס 1, יש לי פה מינוס 64, 1 מינוס i, אני יכול להשאיר את זה ככה, או אם בא לכם מינוס 64 פלוס 64. כרצונכם כמובן, לא משנה. שאלות? כאן זה לא משנה?
שזה, כן, משנה. אמרתי, כצורכם, אני אומר, אל תעצרו לי פה, תקפו לי. כמובן שהבטחנו שאנחנו כותבים בצורה מסוימת. אבל שאני לא מאמין שמישהו יהיו אותך. יופי. יודעים לחבר, ואנחנו יודעים לחסר, ואנחנו יודעים לעשות כפל, ואנחנו גם יודעים לעשות חזקות של N. ועכשיו אני רוצה ללמד אתכם איך מבצעים פעולה של חילוק. בשביל זה, אני קודם כל מעלה על הלוח חמישה תרגילים. הראשון אתם תעשו אותו לאט. שני אתם תעשו אותו יותר מהר, אחרי זה עוד יותר מהר, עד שתגיעו למצב שאתם עושים את זה באוטומט. הנה התרגיל. 3 ועוד 2i, 3 מינוס 2. 1 ועוד 3i, 1 מינוס 3. 2 ועוד 4i, 2 מינוס 4i. 5 ועוד i, 5 מינוס i. 3 ועוד 4i, 3 פחות 4i. שימו לב שכל התרגילים, יש להם ייחודיות. מה הייחודיות שלהם? Z ו... Z צמוד X ועוד YI X מינוס YI Z כפול Z. עכשיו אני מחכה לכם לתוצאות. זוז! למה את יושבת כל כך בצד? יש לך פה מקום. יכולה לעבור עכשיו, מה הבעיה? אתה שאני אשים עכשיו כיסא? לא, לא, לא. בואי תעברי. כך, תעבור לשעת שעה, באתם ל... לימוש, בואי קדימה. הנה, יש לך מקום ליד קרי. איך הייתה הבגרות, דרך אגב, מי שעשה? בוא נראה, מה יש לנו פה? 9, נעשה את זה לאט, פחות 4i בריבוע, שזה 9 ועוד 4 שיוצא מה? 13. אני יכול להבין מזה שבאמת מה? נשמע לכתוב כל פעם את המינוס ואז להפוך את זה ל... נעשה עוד 1 לאט, 1 פחות 9i בריבוע שיוצא 1 ועוד 9 שיוצא מה? והפעם קצת יותר זריז, 4 ועוד 16, כי אין צורך לעבור דרך אותו דבר שוב פעם, ו-25 ועוד 1, ו-9 ועוד 16, ו-x בריבוע ועוד y בריבוע. עכשיו, x בריבוע ועוד y בריבוע תחת שורש, זה הגודל של Z. אז מה זה אם זה בלי השורש? הגודל של Z כלומר, יש לנו פה מודל מאוד מאוד מעניין. מה המודל המעניין? תסתכלו. כל פעם שאתם תיקחו מספר ותכפילו אותו בצמוד שלו, הוא יחזיר לכם מה בטוח? ערך ממשי טהור. טוב. כלומר, אם אתה לא כל כך רוצה את המספר המרוכב הזה, תפצה את הביטוי בכפל בצמוד, תכף נראה איך זה מתבצע, כתוצאה מזה הוא נראה מה עכשיו, אני אכתוב שני תרגילים. אחד קל, השני יותר קשה, אבל אנחנו נפתור אותו בעזרת הרעיון הזה. שימו לב דוגמה לכאן. 5 ועוד 2i חלקי 3. אני לא אוהב את הכתיבה הזאת, אבל אתם בחצי שנייה הופכים אותה לכתיבה יותר נוחה. נכון, מה הכתיבה? 5 שליש ועוד 2 שליש i. לעומת 5 ועוד 2i חלקי 3 מינוס i. כתיבה ממש לא טובה. בניגוד למקודם שהיה כל כך קל בחצי שנייה מה לפרק, פה יש לי בעיה.
בעיה, כי למטה יש לי מספר מה? מרוכב. הייתי מאוד שמח אם הוא יהפוך להיות מספר ממשי. מעולה. איך אני הופך מספרים לממשיים? תכפיל בצמוד. הנה, תראו איך הדברים התפתחו להם. אשב פה, יעשה כפל. אכפיל בשלוש ועוד די, אבל מה לעשות? החיים לא מאפשרים לעשות מה שבא לך. עשית, שילמת. עשית, שילמת. הדבר הזה יגרום למספר מרוכב במונה ולמספר ממשי במכנה. בעצם אני אוביל את עצמי בדיוק לתרגיל שהיה מה, קומה מעל. הנה הרציונל, כפל בצמוד, לא לזכור בעל פה דברים, כי ככה אתם עובדים. מאיפה זה נולד? אני רוצה לייצר מספר ממשי במכנה. מכפיל בצמוד, מכפיל, מחלק, מה לעשות? שווה. 15 ועוד 5i ועוד 6i זה ועוד 11i ועוד 2i בריבוע זה מינוס 2 ופה זריז 10. 15 פחות 2, 13 עשיריות ועוד 11 עשיריות שלהם. הפכתי את זה בתשובה שאני לא אוהב, ממש לא אוהב, ועל זה הורידו לי נקודות כמובן, לתשובה שהיא טובה. מי החלק הממשי, מי החלק המונה. בזמנכם הפנוי תעשו לי עכשיו, בבקשה, 3 חלקי 5 ועוד i. אחרי זה תעשו 3 ועוד 2i חלקי 2 ועוד 3i. שימו לב שנייה שכל מה שאני עושה, אני סורק איתכם סריקה של כל פעולות החשבון. ממש סריקה של פעולות חשבון. בסך הכל סורק איתכם כרגע את פעולות החשבון, מראה לכם קודם כל את החלק הטכני, כי בלי טכניקה לא תוכלו כמובן לעבוד. אז קודם כל טכניקה של כל המצב. אני לא יודע דרך אגב איך תמיד בשאלות האלה לא מוציאים את כל הנקודות. יש כמה שאלות בבחינת גמר שאני אף לא מבין איך מפספסים בהם את הנקודות. אחד מהם. השני זה וקטור. איך, יש כל כך הרבה תהליכי בקרה, מפספסים את הנקודות. אוקיי, מה נעשה פה? נכפיל ונחלק במה? ב? 5 מינוס i. יהיה לנו 15 פחות 3i וזריז במכנה כמה? 26 שהם 15 מחולקת ב-26 פחות 3 מחולקת ב-26i וכאן כמובן נכפיל ב 2 מינוס 3i חלקי 2 מינוס 3i ננסה לעשות כמה שיותר בראש. אם אנחנו כבר קצת תפסנו את הרעיון, מפה יש 6, מפה יש עוד מינוס 6i בריבוע, שזה מה? פלוס 6, אז 6 ועוד 6 זה 12. מכאן יש מינוס 9i, מכאן יש עוד 4i, זה מינוס 5i. במכנה יש לנו 4 ועוד 9, שזה 13. ומהר מאוד אתה מגיע לכאן שרצית, 12 חלקי 13 פחות 5 חלקי 13. אז אנחנו יודעים כרגע גם לבצע את פעולת השאלות הדקה. חיבור חיסור כפל חזקה, חילוק, מה הפעולה הבאה? שורש, אבל אני מדגיש כרגע מה? שורש ריבועי. כרגע אני הולך ללמד אתכם להוציא שורש ריבועי. אני רוצה עוד משהו להדגיש עכשיו ואני אקשר אותו להמשך בשתי אופנים. כשאני אומר שהמספר המרוכב הוא x ועוד yi, x הוא חלק ממשי, y הוא חלק מדומה, ו
וגם x וגם y הם מספרים ממשיים. לאו דווקא טבעיים, אבל ממשיים. אוקיי? כלומר, ה-y הוא לא 3i. כי אם הוא יהיה 3i, אז יהיה פה 3i כפול i, ואז הוא בכלל לא יהיה חלק ממשי, אלא הוא פתאום יהפוך להיות מה? הוא לא יהיה חלק מדומה, אלא הוא יהפוך להיות חלק ממשי. כלומר, x ועוד yi, x ממשי, y ממשי, אני קורא לו חלק מדומה, כי יש לידו מה? i. אני אראה תכף רלוונטיות למה שאמרתי, ואני גם אראה מה קורה אם מישהו לא שם לב לזה. אבל אני אראה תכף רלוונטיות. טוב. אנחנו רוצים להוציא שורש למספר קומפלקסי. בואו נמציא תרגיל, שיהיה לנו נוח. אני לא אגיד לכם מה אני עושה, אבל אני אמציא אותו שנייה. אני אומר ש-z בריבוע שווה ל-5 ועוד 12i, ואני מעוניין למצוא למה שווה z. כלומר, אני רוצה למצוא את אותו מספר שכשאני אעלה אותו בריבוע, הוא יחזיר לי מה? 5 ועוד 12. אני לא יודע מה המספר הזה, אז אני ממציא את הפתרון. ואני מחליט ש-z שווה למה? x ועוד y. חלק כמו רוב הדברים במתמטיקה, אתה לא יודע מה, מה אתה עושה, אתה נותן להם נעלם. במקרה הזה, אני לא כותב ש-z שווה ל-x, כי אני לא יודע שהתשובה שלי הולכת להיות ממשית טהורה. אני לא אומר ש-z שווה ל-yi, כי אני לא יודע שהתשובה שלי הולכת להיות מה? מדומה טהורה. אני משאיר אופציה לכל המצבים מה להתרחש ולהתקיים, ולכן x ועוד y. אולי בסופו של דבר ה-x או ה-y יהיו מה? 0. סבבה. אני לא בא ואומר שזה 0, אלא אני נותן תשובה כללית. אני נותן לתהליך המתמטי להתרחש, להתבצע, עד שאני אקבל את התשובה. נתחיל לעבוד. x ועוד y בריבוע שווה ל-5 ועוד 12. קיבלנו דבר שנקרא משוואה מרוכבת. בואו נסדר אותה. משוואה מרוכבת היא משוואה שתכיל בצד אחד גורמים ממשיים וגורמים מדומים, ובצד השני גורמים ממשיים וגורמים מדומים. יש פה קצת לחץ קטן, כי יש לך שתי נעלמים, אבל מה? משוואה אחת, אבל אין לחץ. למה? כי הממשי יהיה שווה לממשי, והמדומה יהיה שווה למדומה. נתחיל הלאה. x בריבוע ועוד 2x yi מינוס y בריבוע, אני מקווה שכולם מבינים שאת ה-i בריבוע כבר אמרתי למינוס 1, שווה ל-5 ועוד 12. ואנחנו מסמנים תמיד R ו-I. R זה בשביל real, I זה בשביל imaginary. מי הם ה-really, מי הם ה-imaginary? מי הם החלקים המדומים? החלקים הממשיים הם x בריבוע פחות y בריבוע, ובצד השני, החלקים המדומים הם 2x, y בלי ה... כי אני שאלתי מי הוא החלק המדומה. ואני מקבל פה מערכת שיש לה טכניקה שתמיד עובדת. שימו לב לטכניקה. היא מבודדת x ואני מקבל 6 חלקי y, אני מציג. אני מקבל 36 חלקי y בריבוע פחות y בריבוע שווה ל... אם היינו בבית ספר הייתי אומר לכם בואו נקרא ל-y בריבוע שווה ל-t, אבל רמת האלגברה שלנו פה היא בהחלט הרבה מעבר לבית ספר, אז אני בהחלט יודע להתמודד עם y ברביעית, ואני יודע גם לעשות טרינומים כשיש y ברביעית, מה אכפת לי? במוח שלי אני מסתכל על זה כאילו זה y בריבוע, בריבוע, מה אני מקבל? y ברביעית ועוד 5y בריבוע פחות 36 שווה ל-0, 5, 36, משהו שקשור ל-9 ו-4, אז y בריבוע פלוס 9, ו-y בריבוע
מינוס 4. כרגע אני פותר את המשוואה. או ש-y בריבוע שווה למינוס 9, או ש-y בריבוע שווה ל... עכשיו נזכר במה שאמרתי לכם. פה אני אקבל ש-y שווה או ל-3i או למה? מינוס 3i, אמרתי לכם מקודם.